אנחנו צריכים פשוט להתאים את עצמנו למציאות. וכמה הצטמצמה עבודת הדברים? תן לי את זה בשעות, במונח של ימים. אני אתן לך, שעות העבודה של הדברים מתוקצבות היום על פי מספר דברי דואר שהוא גדול ב-40% מהמספר במציאות. אנחנו רוצים להעביר את השעות האלה, חלקן, אנחנו רוצים לחסוך וחלקן להעביר לעובדים בסניפים. לא מאפשרים לנו לעשות את זה. כלומר, אם הם עבדו בזמנו 6-8 שעות במשמרת, אז היום בתכלס צריכים הרבה פחות. נכון. אולי חצי מזה, אפילו פחות מזה כדי... או להגדיל את האזור. המשכורות שלהם ירדו בהתאם לא, המשכורות שלהם לא ירדו בכלל, משום שהם ממשיכים לקבל, אמרתי, הם ממשיכים לקבל לפי אותו מספר שעות, שהוא ב-40%. בהיעדר נציג של ארגון העובדים, רק נגיד שלטענתם אתם מתכוונים לקצץ משמעותית בכוח האדם. 2,000 מקומות. אתם מבקשים שכל דבר, אנשים שלפחות חלוקת התפקידים שלהם הייתה שנה, אתם מבקשים לאגד כמה תפקידים בידיו של דבר אחד. שזה, אתה לא יכול להגיד שזה לא שינוי תנאים. נכון, זה שינוי תנאים. הכנו תוכנית מסודרת. אנחנו לא הולכים להשליך 2,000 עובדים סתם. אתמול רק ישבנו באוצר, והאוצר אמר שהוא ייתן גיבוי תקציבי לעניין הזה, ויש תוכנית פרישה מסודרת, מגובה זאת אומרת, בתנאי פרישה מוגדלים או משופרים. בתנאי פרישה סבירים, כפי שהיה בפעם האחרונה. ואתה הרבה שנים בדואר, עד כמה שאני יודעת, לדעתי היית בכל תפקיד פחות או יותר. פחות או יותר. איך הגעתם לזה? הרי זה כבר כמה שנים שהדואר כל שנה מסיים בגירעון עצום. איך הגעתם לשוקת כל כך שבורה שאתם עלולים אפילו להיות מפורקים? תראי, אני אומר לך, אכן, אני 38 שנה עובד בארגון, אני מכיר את העובדים, קודם כל אני חייב לומר, מדובר בעובדים שהם לא חמדנים, הם עובדים שבסך הכל רוצים להביא משכורת די צנועה הביתה ולהבטיח את מקור הפרנסה שלהם, אלא שהצעד שננקט כרגע ישיג בדיוק את התוצאה ההפוכה, כי לחברה אין מספיק כסף לשלם, ואם עכשיו שופטים, היא תגיע אל קיצה הרבה יותר מהר. אז הנה תגובת ועד עובדי רשות הדואר, רק ניתן אותה וניתן גם לך להגיב לה. חבל שתחת המילה רפורמה, ההצעה האופרטיבית היחידה... זה רואה מצב אגב שבו, אנחנו שמענו נגיד על קנדה, שתוך 5 שנים הולכת לסגור את שירותי הדואר? קנדה לא הולכת לסגור את שירותי הדואר, היא הולכת לשנות אותם נכון מן הקצה לקצה, יחלקו שם דואר באמצעות מרכזים ובאמצעות אוטומטים. אגב, זה קיים בהרבה מקומות בעולם. ראיתי גם שיש לכם רעיון מעניין להכניס את זה לתוך רשתות השיווק. נכון. אנחנו רוצים להשתמש בדיוק באותם אמצעים. אנחנו, לתגובת הארגון, אנחנו יושבים כבר 3 שנים עם הארגון על כל מיני פעולות של ייעול, לדוגמה, למעבר ממיון לילה למיון יום, ואנחנו לא מגיעים לכלום. אני חושב שיש פה, אתם יודעים, אין דבר שמחדד את הראש יותר מהגיליוטינה. יכול להיות שכאשר המאכלת הייתה גבוהה מדי, אז לא התייחסו לזה. כן. אלסל ברבג, ממלא מקום מנכ"ל דואר ישראל, תודה רבה. אני חייבת להגיד לך שזה ברור שהדואר אחר.